איך התחלת לגשת בעצם לבריף הקצר שסיפקה עיריית אשדוד, לשמר את הישן ולחדש אותו? האמת שאני באמת זוכרת איך שזה היה במקרה ממש צד את עיניי העניין הזה שהם כתבו שיש בריף לעשות את הלוגו של עיריית אשדוד. עכשיו, אני מאוד חזקה בלוגו, היא מאוד אוהבת את התחום. אמרתי, אני לא יכולה לא לעשות את זה. ואז ניגשתי ואמרתי, טוב, מה הבריף שלהם? היה לי משפט אחד, לשמר את הלוגו הישן, כאילו רחמים, אין לי את מי לתחקר, אני לא יודעת מה המטרות של כאילו מישהו מנהל פה את העיר אשדוד, אז מה המטרות שלו, מה זה צריך לשדר, מה העיר של... אמרתי, טוב, זה מאוד קצר. זה היה כן, וגם מה נקרא לשמר. זאת אומרת, מה נקרא לשמר? ואמרתי, אני אקח את זה לבד. זאת אומרת, לקחתי כאילו אני מראיינת את הלקוח. וניסיתי פשוט לעבוד בצורה כזאת. אמרתי, אוקיי, אני בעצם גרה באשדוד, אז אני מכירה את אשדוד. בעצם, כל שאלה שהייתי שואלת את הלקוחות שלי, והייתי מראיינת בשביל להבין, עשיתי את זה מול עצמי, זאת אומרת, להבין מי גר היום באשדוד, ומה נראה לי שהמטרות של אשדוד. ככה, אמרתי לעצמי, בעצם עשיתי ככה, אני אנסה להיכנס לכל, ממש נכנסתי לעומק, אבל בעצם באשדוד יש נמל, יש בעיקרון, קצת חקרתי על העניין, אז יש בארץ שתי נמלים שהם מאוד מאוד פרואקטיביים, מאוד מאוד פעילים, והם עובדים ללא הפסקה, ויש על זה נמל אשדוד, זה נמל אשדוד ונמל חיפה. ונמל אשדוד גם עושים המון פעילות, גם מול התושבים, ככה אני יודעת, כי באתי, בגלל שאני באשדוד, אז יצא לי כבר להיות שם באיזשהו סיור. אז ככה הבנתי שהנמל אשדוד הוא מאוד משמעותי, גם לפרנסה לתושבי אשדוד, ובכלל למדינת ישראל, אז זה כאילו משהו שאי אפשר לא להתייחס לעניין. ועכשיו ניסיתי לחשוב קצת יותר, מי האנשים שגרים באשדוד, מה הם מרכיבים. אז ראיתי שיש המון אוכלוסיות, יש את האוכלוסיות, יש קהילה של רוסים, קהילה מאוד גדולה, אתיופים, חרדים, יש כאילו הרבה, כן, גם כבר מהמגזר הכללי, יש, אז כאילו אמרתי, יש את העניין הזה שיש הרבה קהילות, באשדוד זה באמת הקטע של הקהילה הרוסית, היא כל כך גדולה, שכשעשיתי את הלוגו, כתבתי ישר בעברית ובאנגלית, זו הייתה את הבחירה שלי, והיה לי שיקול לכתוב גם ברוסית, ואז אמרתי, אני צריך לכתוב גם באתיופית, וזה כאילו כבר קצת ייכנס למקום, כאילו לא נכנסתי לזה, אבל אמרתי שזה משמעותי מבחינת התושבים. ואז עשיתי לחשוב גם מבחינת החוויה, זאת אומרת, כאילו יש פה את הנושא של ההתפתחות המאוד מתקדמת, אשדוד עיר צעירה, ועיר מאוד מתקדמת, עיר החמישית בגודלה בארץ, ככה זה היה כל מיני נתונים ששמתי לעצמי לבחון ולבדוק. ואז אמרתי, בואו נבחן, כאילו הם רוצים שאני אשמר את הלוגו הישן. בואו נבחן קודם כל מה זה נקרא הלוגו הישן ומה יש בו, מעבר לקטע העיצובי, גם לקטע העיצובי וגם מה הרעיון שלו, גם לא היה לי מידע הרבה איפה לחקור בעניין, אם אתה חקרת אז כנראה ראית שאין מידע הרבה, אבל רואים מה שם אריה והוגן. אמרתי אריה, למה יש אריה? אני אבדוק, אני אחשוב. אז הלכתי ובדקתי, ואז ראיתי שבעצם אשדוד יושבת על נחלת חבל יהודה. והיהודה זה אריה, אז אוקיי, זה אמרתי משהו מאוד מאוד חשוב, זה גם היסטוריה, וגם אריה זה אלמנט מאוד משמעותי, ומשקף המון דברים, חייבים להשאיר אותו. והאורגן זה כי זה פשוט נחל, יש פה פשוט החוף, הים, אז הם שמו אורגן. אז כזה אמרתי לעצמי שבעצם, למה שמו אורגן? אורגן בחוויה שלי משדר שאנחנו עוצרים, אז אמרתי, אני אשים את המפרשים. הסיבה, עוד לפני שאמרתי מה שאני אשים, אני לא ידעתי בדיוק מה אני אשים, זה השאלה אחר כך. היה משהו נוסף שאמרתי שזה צריך להיות דומה. אמרתי, הנראות של הלוגו, קצת מבחינה, זה לוגו חכם מאוד, ומי שעשה את זה בשעתו, הוא עשה משהו באמת טוב, זה מאוד מאוד נכון, זאת אומרת, כאילו זה קו אחד שמסדר, כאילו עיצובית שם עבודה מאוד מאוד יפה, אבל עדיין רציתי להביא משהו הרבה יותר מעודכן. אז אמרתי, בגלל שהם אמרו לשמר את הישן, אני אשמר את הערכים שבו, ופחות את העיצוב. זאת אומרת, כשהם באו והם הראו לי, כל מיני לוגוים שהוקשו, אז הרבה היו מאוד דומים בעיצוב, אבל לא בערכים. אני אמרתי, אני אשמר את הערכים הנכונים, ואני אביא דברים אחרים. ואז חשבתי מה אני אשים במקום האורגן. באמת קצת ניסיתי לשבור את הראש, וחשבתי מה יש באשדוד. ואז הזכרתי בכיכר המפרשים, זה כיכר מאוד, אשדוד מאוד גאה, זה מאוד מאוד יפה, זה מאוד מרשים. זה נתן לי השראה, אז שמתי לעצמי את זה על המסך, וניסיתי לראות. וככה נהיה הלוגו הזה. זהו, ואז האתגר הבא היה שלי, שאני לא יכלתי להסביר מילה מה שעשיתי. זאת אומרת, כאילו היה שם הוראות,
ובעצם אני מעצבת לוגו, אני מעצבת תמונה, הם כתבו לי תמונה 10x10, זהו, אין שום הסבר מתחת, אני לא יכולה לכתוב את השם שלי, לא יכולה לכתוב מה המקצוע שלי, וגם לא להסביר מה עשיתי, למה עשיתי את התהליך הזה, לא להסביר להם שעשיתי אסטרטגיה, כלום, nothing. וזה גם היה אנונימי? זה היה אנונימי, כן, קיבלתי בעצם מספר. התחלתי לכתוב מספר, איזה מספר, כל מי שרצה להגיש מועמדות לשלוח לוגו, היה צריך לקבל מספר, אז קיבלתי מספר, זהו, אז כתבתי את המספר, וככה שלחתי את זה. כן, ואז אחרי זה הם חזרו אליי עם תשובות. כן, וזה בעצם היה, כנראה שזה שאני גרה בעיר אשדוד, יכלתי לעשות את המחקר האסטרטגי מאוד מאוד טוב, שהם אפילו, הם לא קראו אותו, והם לא ראו אותו, אבל פשוט הרגישו אותו. פשוט היה... כן. איך הייתה הרגשה לזכות? ציפית לזה? האמת, זה היה מפתיע מאוד. תראה, תמיד שמגישים מעמדות רוצים, אבל לא ציפיתי, זו הייתה הפתעה מחשמלת. כי בכל אופן, בכלל, לוגו של עיר זה דבר מאוד מכובד. לוגו של עיר, באמת אמרו ללוות את העיר, ראש העיר אמר לי 100 שנים, אבל אי אפשר לדעת, אבל באמת זה משהו מאוד... בכלל, אני גרה בעיר אשדוד. אז זה באמת, הייתה הפעם הראשונה היינו ברחוב, ומישהו שלח לבעלי שיש את הלוגו, כאילו, מידעו שאנחנו זה, אז היה על פח אשפה, אבל זה רגש אותי. כאילו, התמונה של הלוגו על פח אשפה, זה היה משהו שבאמת מאוד מאוד ריגש אותי. וכן, עד היום אני ככה רואה אותו כל הזמן, אז אני שמחה שהייתי חלק מתהליך משמעותי. יפה מאוד. אני רוצה לשאול גם לגבי הטקסט בסמל. הטקסט מופיע באנגלית ובעברית. ממה שאני ראיתי מיתוגים מחדש של ערים אחרות בישראל, שגם נעשו סביב אותן שנים, הרבה בחרו בגופנים מסחריים אחידים של בתי גופנים ישראלים. את הגופן בסמל אני לא הצלחתי לזהות. האם זו קליגרפיה שלך? אני חושבת שזה לא הקליגרפיה שלי, זה כבר משהו מאוד ותיק, וואו, לפתוח אותו זה... בזיכרון האמת שמתאים לי, כי אני בדרך כלל מגפרגת, בדרך כלל. בוא נראה את זה, ששני זכר, אבל אני לא זוכרת. זה לא הקליגרפיה שלי, זה פונט. Okay. אין לי עכשיו לזכור איזה פונט זה. אוקיי, בסדר. אני יכולה לחפש את הקובץ עצמו ולפתוח אותו ואז לבחון. אז בעצם מה אתה ראית? שבדרך כלל שמים רק בעברית או רק... מה אתה... לא, בדרך כלל בוחרים בגופן אלמוני או משהו. גופן אקראי של א' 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 או... אוקיי. לא, סתם. פשוט גופן מיוחד. אני חשבתי, האמת שאני הייתי בטוחה, שזה שאני שמה עברית ואנגלית, זה יהיה משהו שזה יהיה פה דיון איתם, ואנחנו צריכים לדבר על זה ולפחות. ואני חשבתי שבגלל שמה שאמרתי לך, בעיר יש המון סוגי אוכלוסייה, אז אנחנו נשים את האנגלית, אבל לא היה לזה שום דיון, אז ככה זה נשאר. הם כן, אני בהתחלה לא שמתי את הלוגו הישן בפנים גם, בקטן, ואז הם אמרו לי שזה הנועל, זה החוק. זה חוק שכשמחדשים לוגו בעיר בישראל, אז צריך לשים את הלוגו הישן בקטן. גם, אני חושב עיריית תל אביב עשתה את זה. כן, אני חושבת אפילו עוד. כשאמרו לי, בחנתי וראיתי שיש את זה בהרבה... האם היו לך תובנות מעניינות על העיר כתוצאה מהמחקר שעשית? אני גרה בעיר, אז אני כאילו... זה לא מאוד התחדש לי כמו התחדד לי. התחדד לי העניין הזה שבאמת ההתקדמות, העניין הזה שבעצם המפרסים, אנחנו כל הזמן בפעולה, כשעשיתי את כל הזמן שמעתי את הרעשים האלה של המנועים והאוניות, איך זה עובד שם, אם אתה היית שם, אז יש שם רעש מאוד חזק של עשייה. באמת העניין הזה של מגוון התושבים, זה מאוד, זה הייתה חוויה, כן. זה הייתה באמת, כשהגעתי בשעתו, כשהם אמרו לי שאנחנו זכינו בעיר אשדוד, בצוות הלוגו, אז הם אמרו לי שבעצם הם התכוונו ש3 מועמדים כנראה יעלו לקו הגמר, ויתנו לנו ככה עוד איזשהו סבב של
סקיצות, או בינינו כמו שיעשו זה, ויהיה איזשהו, הסבירו לי שזה הולך ככה, זה בעצם היה איך בעצם הם בחנו את הלוגו? זה עבר 6 ועדות של אנשים, כל ועידה היו של אנשים, וכל אחד בעצם יכל לסמן 3, כאילו היה, כל לוגו הם הדפיסו, שמו על הקיר, וכל אחד יכל לשים בקר 3 לוגוים. ככה זה עבר בעצם 6 סבבים. ואז הם הראו לי את הניקוד של כל לוגו. בעצם, כאילו זה היה, אני לא זוכרת כמה מספרים, אבל זה היה בערך כל הלוגוים קיבלו משהו כמו, זה היה כזה, מין גובה של לא יודעת, 3, 4, 3, 4, 5, ואצלי זה היה בפער של פי 3, כאילו, והיה יחיד. אז זה היה לי באמת התרגשות מאוד גדולה לראות את הטופס, הדוח הזה, והוא אמר לי, כאילו, אז אין לנו מי להביא פה למלחמה, אז הוא אמר לי, בואי נעשה את זה תביא עוד כמה סקיצות, כאילו, לדייק את האריה, האם יהיה לו פה פתוח כזה, או בהתחלה זה היה קצת יותר, פה פתוח יותר פוער, כמו שהוא פותח את הפה, כאילו, עם כל הכוח, כאילו, רציתי לשדר אריה מאוד אפקטיבי, ומאוד מאוד פעיל, ומאוד חי. מאוד אהבתי את האריה. כן, אז הוא אמר לי, בואי ננסה כמה אופציות, אז כאילו זה היה כמה דיוקים דקים, כי יכול להיות גם החוויה שלהם שהם רצו לראות עוד, זה היה ככה המשחק של וזה באמת היה גם מאוד מאוד מרגש, התהליך של לבוא ללשכת ראש העיר, ולקבל את המדליה, ולקבל את הכל מאוד מאוד מכובד, אני טיפוס מאוד, ראית, זורם כזה, ולא באמת עושה עניינים. אז זה היה ככה, כן, תהליך מאוד מגניב. אני חושב שבאמת אני אזכה לעשות דברים שיהיו מובילים ומשמעותיים להרבה אנשים, זה דבר מאוד, מאוד מרגש.